השם יספור יכתוב עמים. תסביר לי. אמר לה, מה אתה? קשה, אני תענך גמרתי בבית ספר, לא יודע, אין לי כיוון. רבותיי, תקשיבו טוב מה מסביר לו הרב. אני אומר לכם, אם נצא אם אנחנו יוצאים עם ההסבר הזה, הרווחנו את השיעור, זה השיעור. רבותיי, תקשיבו טוב, מה זה השם יכתוב בספור עמים? כל תפילה שיהודי מתפלל, הקדוש ברוך הוא רושם אותה בבית גנזיו. משפט פתיחה מובן על כולם, רבותיי, אני אחזור עליו עוד הפעם. כל תפילה שאתה מתפלל, הקדוש ברוך הוא כותב את התפילה בבית גנזיו. השאלה איך הוא כותב? רבותיי, יש שתי אופציות לכתוב. איך? א', באותיות, מספרים, נכון? כל עכשיו התפעלת, תפילה א', כותב. ב', ג'. יפה. אופציה שנייה, אפשרות שנייה, מספרים. נכון? תפילה 1, תפילה 2, תפילה 3, או תפילה א', ב', ג', ד', ה'. רבותיי, תראו איזה חידוש פצצה, פגז, לימוד עצום. איך הקדוש ברוך הוא כותב את התפילות שלנו? באותיות או במספרים? אגב, מה ההבדל? עם ישראל, תפתחו ספרי קודש, איך כותבים את העמודים בספרי קודש? תמיד אותיות. מי כותב במספרים? בדרך כלל הגויים, אומות העולם. רבותיי, למה אותיות עדיף ממספרים? רבותיי, כי באות לכל אות יש ערך. א' 1, ב' 2, ג' 3. אבל רבותיי, במספרים יש מספר בלי ערך. מהו? 0. אין לו ערך. יש לו ערך? יש פה מורים לחשבון, אבל אני טועה, לא יודע. מוריי ורבותיי, למה הקדוש ברוך הוא סופר את התפילות שלנו במספרים? זה מה שאמר דוד המלך. השם, איך אמר הפסוק? השם יספור בכתוב עמים. השם סופר את התפילות כמו שהעמים, הגויים, סופרים במספרים, לא באותיות. למה? רבותיי, תראו דבר מדהים. עכשיו אני מדגים. רבותיי, אתם רואים את הספרה הזאת? מה כתוב כאן? רבותיי, כשיהודי מתפלל בלי כוונה, אמרנו, אף תפילה לא הולכת לאיבוד, אף תפילה. הקדוש ברוך הוא כותב את הספרה 0, תחזיק. יפה. ואז ייתכן מאוד רבותיי שיעבור יום, יומיים, שבוע, שבועיים, כמה חודשים. תראה משהו. יפה. רבותיי, שנייה. רגע. רבותיי, תראו איזה חידוש חידש לו הרב. לא אני עושה שכנע אותו להתפלל. רק סיפור לו ככה. השם יספור לכתוב עמים. לא הולך. עוד יום היצר יושב עליך. עוד יום בלבולים. לא הולך לאיבוד. הקדוש ברוך הוא כותב בשמיים 0. אם הוא היה כותב אותיות היינו בבעיה, למה? כי אות זה עם ערך, אבל התפילה הזאת הייתה בלי ערך, תפסת אותה, לא התכוונת. חשבת על מדד הדאו ג'ונס, למה? על הבורסה בסין, בנקוק, אני יודע מה? הלאה, תמשיך. סטופ. ואז, חבר'ה, הקדוש ברוך הוא נצחי, עם ישראל הוא נצחי. ואז יום אחד היהודי מתעורר. תפילה, פתאום אחרי נפש של חודשים, שנים, עד הבית ספר הוא לא יתפלל, מתעורר. אז אם הוא יתפלל בכוונה, מה צריך לרשום?
בוא לשם, להפוך. שמה, עשינו חזרות, עשינו זה, לא הלך. כן, רבותיי, אומר לו דוד המלך, השם יספור בכתוב עמי, ואז מה קורה? הקדוש ברוך הוא רושם אחד. איפה שם את האחד הזה? בראש, בהתחלה. ואז האחד הזה הופך את כל התפילות הקודמות למה? למה? לערך עצום. לערך אדיר. אתם רואים איזה מספר הזה? מה איזה מספר פה? מישהו לא ראה? אני לא יודע, יש פה איזה... רבותיי, הבחור הזה, לא, אני משמש אחר כך לקמפיין. אהבנו את הרעיון. רבותיי, הבחור הזה לא שוכנע להתפלל. הוא לא שוכנע. הוא ראה במו עיניו מה יקרה אם הוא ימשיך להתפלל. עוד אפס תצבור, עוד אפס תצבור, עוד אחד. ואז ביום הכי היקר שתתעורר, כל התפילות שהיו בלי ערך עד היום, גם הם לא הלכו ריקם, גם הם לא הלכו לאיבוד. תראה איזה מספר זה הפך. ולכן, איזה חסד עשה איתנו הקדוש ברוך הוא. השם יכתוב בספור עמי. אז הקדוש ברוך הוא סופר לנו את התפילות במספרים. למה? כדי שביום מן הימים יהפוך אותם לערך. אם היה סופר באותיות, אי אפשר, כי לכל אות יש ערך. על תפילה בלי כוונה, מה כותב לך? א', זה לא נכון, לא התכוונת. א', יש לה ערך. לכן, השם יכתוב בספור עמי. כמו שהגויים סופרים, הקדוש ברוך הוא סופר לנו לתפילות. למה? לתפורתנו.